ישראל, בראשית פרק למדה, פסוק ט', כתבה ריקי זקן. אברהם ושרה הולידו את יצחק, יצחק ורבקה הולידו את יעקב. יעקב עם לאה ורחל הולידו את 12 שבטי ישראל. נראה אלוקים אל יעקב ואמר, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך. בשם ישראל חבויים השמות של 3 אבות ו4 אמהות. יוד יצחק יעקב, שין שרה, רש רבקה רחל, א' אברהם, למד לאה. הבטיח אלוקים לאבותינו את ארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש, הארץ המובטחת, המיוחדת, האחת.